תחשבו מה הרגישו אתמול משפחות החטופים. מה הרגישו אתמול אנשי המילואים, שעשו 150 יום ו-200-250 יום, שהחברים שלהם נהרגו ונפצעו והם גילו שוב, שהם פשוט לא מעניינים את הממשלה הזאת. עד אתמול נתניהו אמר, בזמן מלחמה אי אפשר להקים ועדת חקירה ממלכתית, בזמן מלחמה אי אפשר ללכת לבחירות. התירוץ הזה נגמר. אם הגיע הזמן שבו אפשר לפטר שר ביטחון, אז אין בעיה להקים ועדת חקירה ממלכתית. אם הגיע הזמן להעביר חוקי השתמטות, אין בעיה גם ללכת לבחירות. לדיראון עולם יהיה הלילה הזה. לדיראון עולם תעמוד שתיקתם של חבורת חסרי החוליות שנקראים חברי הכנסת של הליכוד. מזר הפחדנים שהיה פעם מפלגה לאומית, ועכשיו הם שותקים. כשנתניהו מפטר שר ביטחון בשביל להעביר חוקי השתמטות מצה"ל. אנחנו פה היום ביחד, כל ראשי האופוזיציה הציונית. אנשים שואלים אותי מה תעשו עכשיו, התשובה היא לא נוותר, לעולם. נמשיך להיאבק עד שנצליח, עוד הפגנה ועוד הצבעה עד שנצליח, עוד שיחה ועוד שכנוע עד שנצליח. זה לוקח זמן, אבל הייאוש הוא לא אופציה. אם אתה נחוש מספיק, זה יקרה. יש בעם ישראל, בצבא הגנה לישראל, אפילו בפוליטיקה ישראל, מספיק אנשים טובים, אל ייאוש עם ישראל. בסוף הטוב ינצח את הרע, הציונות תנצח את הציניות, הפטריוטיות ואהבת ישראל חזקים יותר מכל ממשלה רעה ומושחתת. אני קורא מפה לאנשים הטובים שעוד נשארו בקואליציה, יש כאלה, יחידי סגולה, אבל יש. אל תיתנו לזה יד. אתם לא תוכלו להסתכל במראה אם תהיו חלק מזה. אתם לא תדעו לחיות עם עצמכם. אם בזמן מלחמה תפקירו את לוחמי צה"ל ותצביעו בעד פיתורי גלנט ובעד חוקי ההשתמטות. נתניהו לא קשיר. הוא לא יכול להוביל את ישראל בזמן מלחמה. הלוחמים שלנו לא יכולים לסמוך עליו. אזרחי ישראל לא יכולים לסמוך עליו. אתמול ראתה כל מדינת ישראל. הייתה לו הברירה. בין החרפה למלחמה, והוא בחר בחרפה.